كفي الله نحن زعم كيف نزل خلي كفي الله نحن إن كذا وش كنا كي بنتي خلي نصور كي لهينو كم يوم جا ببعضي أنا مين صور زواتي لهينو إن كنا لهينو إن كذا لهينو إن كنا لهينو مين كوشينو مين لهينو مين لهينو مين لهينو مين كوشينو نو دل لهينو نو دل لهينو نو دل كينو نو كوشينو بارك الله إن بارك الله دنينو بارك مكين بارك مكينو تبو دين وتبو دين وتبو مكينو تبو مكينو أتا توشينو أتا تكون رفين تيون كي دخلنا كي بامو أنت هو أدونا لوينو شكيا بسيرو فنيخ هاد كتور دسامين بزمان شبيت המקדש كيام كاشر تيفيت وطمع يابا شرميح وكتوب بتورتك ويومر أدونا موشي كاس لخا سامين نتاف وشخيل بخيل بلا سامين وابون زعكا بابي بادي وسيتو تكتورت روكاخ מעשה רוקח ממולך טהור קודש ושחק דם ימר הדג ונתת ממנה זה העדות באוהב מועד אשר איבה אליך שמה קודש קדשים תהיה לכם ונאמר וכתירו עברנו כתור את סמים בבוקר בבוקר בהתיבות הנרות יקירנה ובהעלות ארון את הנרות בין הבם יקירה כתור תמין לתני אדוני לדורות לכם תנו רבם פיתו בתור הקצר 360 ושמונה מנים היו בה 365 כמניין ימות תחמה. מעלה בכל יום מחציתו בבוקר ומחציתו בערב, ושלושה מנים יתרים, שמהם מכניס כהן גדול, ונוטל מהם מלוך אופנה ביום הכיפורים, ומחזיר על נרתשת. בערב יום הכיפורים, כדי לקיים מצוות דקה ולדקה. ואחר עשר סמנים היו בה, ואלוהן, הצורי והציפורן והחל בנה. והלבונה משקל 70 מנה, מור וקציה ושיבולת נד, וחלקו משקל 16 מנה, הקושט, 12, כיפופה 3, קינמון 9, בורית קרשינה 9, קבין, יין קפריסין, צינטרל וקבין, תלתה, ואם לא מצא יין קפריסין, למלחמה רכיבה רתיק, מלוס עברית, רומא, מעלה אשן כלשהו, רבי נתן הבריא אומר אף כיפת הירדן כלשהי אם נתן בה דבש פסל אם חיסר אחד מכל סבביה חייב מאיתה רבן שמעון בן גמליאל אומר הצור אינו אלא שרף הנוטף יוצא הכתף בורית קר שינה למהי באה כדי לשפות בה את הציפורן כדי שתהנה אין קפריסין למהו בה כדי לשרות בו את הציפורן כדי שתהיה עזה. והלא מרגליים יפין לך, אלא שאין מכניסים מרגליים במקדש, מפני הכבוד. תניא רבי נתן אומר, כשהוא שוחק אומר, הדק את הבד הבדק, מפני שהכל יפה לה וזמים. פתמה לחצן גשרה לשליש, ולרביע לא שמענו. אמר רבי יהודה, זה הכלל. אם כמיד אתה כשיר על החצאים, אם חיסר אחד מכל סממניה, חיה מיתה. תני בר כפרה, אחת לשישים או לשבעים שנה, הייתה בה של שיריים לחצאים, ועוד תני בר כפרה. אילו היה נותן בה קורטוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני לך. ולמה? אין מעורבין בדבש. מפני שהתורה אמרה, יכול סבור וכל דבש לא תקטיר ממנו, ישאל אדוני. אדוני ישוע, על עמך ברכתך סלע, אדוני סבור דימן ומסקבלנו, יעקב סלע. באדוני סבור השאלה מאוד יעקבך, אדוני שמכנן במקורנו, השיבנו. אדוני אליך ולשובה, חדש עמנו כקדם, וערבה על אדוני מנחת יהודה וירושלים, כמי עולם מוכשנים קדמוניות. תנת ואליהו כל השונה נכון בכל יום, מובטח לו שהוא בן האולם הבא שנאמר. הליכות עולנו, הדגרי הליכות אל הנכות, אמר רבי אלעזר. אמר רבי חנינא תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, שנאמר, וכל בנייך לימודי אדוני רב שלום בנייך. אל תקרא בנייך אלא בנייך, היא שלום מחילך שלווה בארמנותייך. למען אחי ורעי, אדברה נא שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך,
ורבנים לבניך, שלום על ישראל. שלום רבי תורתך, אבינו מראש ועוזר מויתן, אדוני יברך את עמו בשלום.